also be giving my lecture in Hebrew. I'm sorry. It was allowed when I signed up for this, and I practiced in Hebrew. אוקיי, אז שלום, נעים מאוד. היום אני אדבר איתכם על Waze ועל חברה בשם סוויפ ומה שמקשר ביניהם, שספוילר זה אני. אז נעים מאוד, אז אני דפנה פריידנרייך, למדתי בשנקר. העבודה הראשונה שלי כשיצאתי משנקר הייתה בחברת Waze ב-2012, ואני נשארתי בווייז עד 2022. ב-2022 עברתי לחברת סוויפ. בהרצאה הזאת יהיה ארבעה חלקים. בחלק הראשון אני אדבר על Waze ועיצוב עבור אפליקציית ניווט B2C. החלק השני יהיה סוויפ ועיצוב על עבור אפליקציית דסקטופ B2B SaaS. אחרי זה אני אראה איך אותם דפוסים של עיצוב, וזה באמת יתמקד קצת יותר בפרקטיקות עיצוביות שימשו אותי בשני המוצרים האלה, ולבסוף מסקנה. אז מה זה Waze? Waze היא אפליקציית ניווט, היא בעיקר אוריינטציה לשימוש במובייל. Waze אוספת מידע מכלל המשתמשים שלה, כלומר דוגמת את ה-GPS שלהם כל כ-3 שניות כדי להבין כמה הם התקדמו בסגמנט, כלומר רחוב מסוים. לפי זה היא יודעת מה מצב הפקקים, התנועה, העומסים, ועל בסיס המידע הזה היא בעצם נותנת מסלולי נהיגה מאופתמים עבור כלל המשתמשים גם כן, כלומר נותנת נתיבים מהירים יותר. בנוסף יש לווייז עוד פונקציה מוצרית של דיווח על מפגעים בדרך, כדי שמשתמשים יוכלו בעצם ליצור איזשהו סוג של מאגר מידע שמבוסס על החוויה האישית שלהם ועוזר לכלל המשתמשים שוב לקבל הוראות ניווט יותר טובות ויותר מדויקות, יותר לדעת מראש מה הולך לקרות להם על הדרך. אני בווייז, כשהגעתי, הגעתי לצוות מאוד קטן, הייתי המעצבת הרביעית בחברה, היה לנו מפתח iOS 1, מפתח אנדרואיד 1, עשינו כזה הכל מהכל. עם הזמן גוגל רכשה את ווייז ב-2013, הצוות גדל, אני עברתי להתמקצע במובייל. בשלב כלשהו ווייז פיתחה מוצר חדש בתוך המוצר שלה של קארפול, מתוך ממש איזו ראייה מאוד אידיאליסטית גם של להוריד רכבים על הכביש, מהכביש, כפתרון לבעיית הפקקים. אז אני עשיתי את ה-POC הראשון שלו, אחרי זה המשכתי לעבוד על המוצר הזה במשך כמה שנים, הגענו עם צוות אנשים מאוד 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 מוכשר, הגענו לכ-10,000 נסיעות בחודש. הקורונה מאוד פגעה בקרפול, מאז שאחרי שעזבתי הוא כבר נסגר, אבל היה מוצר מאוד מאוד מעניין לעבוד עליו. אני מהקרפול עברתי לניהול וניהלתי את הצוות שהתעסק בחוויית הנהיגה בווייז. היינו, תחום האחריות שלנו היה המפה הדסקטופית של ווייז, החוויית נהיגה במובייל מהשלבים שלפני נסיעה, תוך כדי הנסיעה וסיום נסיעה, כולל מוניטיזציה בתוך כל התהליכים האלה, והמערכות אינקר, שזה אומר אנדרואיד אוטו וקארפליי, זה המסכים שמוטמעים בתוך הרכבים. כשעבדתי בווייז גיליתי שלעצב ממשקים לאפליקציה של נהיגה זה קשה. יש כל מיני הגבלות ודברים שצריך להתחשב בהם. אז מה בעצם, למה זה קשה? דבר ראשון, המטרה שלנו זה שהמשתמשים לא יסתכלו על האפליקציה שלנו. אנחנו רוצים שהם יסתכלו על הכביש. למה? אוקיי, כי אנחנו לא רוצים שהם ימותו או יעשו תאונות. אבל בעצם אנחנו מאמצבים ממשק שהמטרה האבסטרקטית שלו זה לא יסתכלו עליו בדרך כלל. אז זה קשה. בגוגל יש צוות פנימי של בעצם מייעץ לכל המוצרים של גוגל שמשתמשים בהם בזמן נהיגה, שמורכב ממומחים בתחום לנהיגה ולהסחות דעת, וההמלצה שלהם זה שמשימה באפליקציה תיקח כ-3 שניות לביצוע. אז זה עוד מגבלה שמאוד מנסים לעמוד בה, והיא כאילו קשוחה לביצוע. עוד קושי בעיצוב חוויית משתמש לנהיגה, זה שספציפית גם בווייז, זה שאנחנו עובדים על מסכים קטנים של מובייל. כלומר, מה שנקרא בתעשייה הריל אסטייט, הוא מאוד מאוד קטן, ולתוך המסך הקטן הזה אנחנו מנסים לדחוף די הרבה מידע. בין אם זה מידע יותר מרחבי כמו המפה, או הוראות ניווט, או כל השכבות של הדברים שאנחנו מנסים להכניס מעבר, שמעשירים את החוויית משתמש. יש עולם קצת שונה, שזה המסכים המוטמעים ברכב, אין-קאר וקארפליי.
אינקאר זה, קארפליי זה של אפל, ואנדרואיד אוטו, סליחה, זה של גוגל. אבל במכשירים האלה לא עושים מה שרוצים, יש טמפלייטים מוגדרים מראש של אפל ושל גוגל, ואנחנו בעצם צריכים לצקת את החוויית משתמש שלנו לתוך טמפלייט שחברה אחרת הגדירה. או כאילו בתוך גוגל אותה חברה, אבל צוות אחר לחלוטין הגדיר. אז זה עוד קושי. בכללי, הנקודה הרביעית זה שכל פיצ'ר שאנחנו חושבים עליו בווייז, שמשתמשים בו בזמן החוויית נהיגה, צריך ממש לחשוב אם באמת צריך אותו וכמה הוא תורם ליוזר, לעומת כמה הוא מפריע לריכוז בדרך עצמה. אז כאילו הרבה מאוד דברים בסוף יורדים בעריכה, כי הם פשוט לא שווים את הסיכון שאנחנו שמים את היוזרים. עוד קושי שהוא יותר גרפי באופי שלו, זה שבסוף אנחנו צריכים לעצב את כל הממשק בצורה שיהיה ממש קל לקלוט אותו במהירות. אז זה אומר כפתורים מאוד מאוד גדולים וצבעוניים, עם heat areas מאוד גדולים. הכל כדי שיהיה קל גם לגעת ברמה של האינטראקציה של בן אדם מול מכונה, גם קל לזיהוי ברמה הוויזואלית. שוב, הצוות הפנימי של גוגל ממליץ על עד בין 3-5, עדיף 3 אינטראקציות עוקבות, כלומר קליק קליק קליק, כדי לסיים flow. זה גם מגבלה די קשוחה. הנה כמה מהאסטרטגיות היצוביות שהשתמשנו בהן בווייז כדי לפשט את הממשקים. אז דבר ראשון, אני רוצה לדבר על color coding, כלומר קידוד צבעוני. אז המטרה בקידוד צבעוני זה לקחת את הים של האינפורמציה שיש על המפה ולסדר אותה בצורה שיהיה יותר קל ומהיר לזהות אותה, לזהות את האינפורמציה. אז לדוגמה, יש לנו את הריפורטים, שזה הסיכות האלה שמופיעות על המפה. בריפורטים יצרנו כמה משפחות של ריפורטים עם נושאים דומים, ולכל משפחה נתנו צבע מסוים. אז נגיד המשפחה של המפגעים על הדרך היא צהובה, המשפחה של הפקקים היא אדומה, המשפחה של המשטרות היא כחולה, תאונות זה אפור, הקשקשת ברשת זה הירוק הזה, מפצ'ט. אז כאילו, לכל אחת מהם יש את הצבע שלה בשביל זיהוי מהיר. עוד דוגמה זה הפקקים. אנחנו נשמעים כאן גם על קונבנציה עיצובית שאדום זה בדרך כלל רע, ואז כאילו יש לכל פקק צבע משלו, מאדום כהה עד צהוב, כדי שיהיה קל להבין כמה המצב חמור. עוד אסטרטגיה שאנחנו משתמשים בה בווייז זה map layers, כלומר שכבות על המפה. אז בעצם אנחנו אומרים שהפיצ'ר הוא לאפשר ליוזרים להדליק ולחבות שכבות, כי מצד אחד יש הרבה מידע שאנחנו יכולים לחשוף, וזה לא מידע שהוא כאילו שטותי, זה מידע שיכול להיות חשוב ליוזרים והם כן רוצים לראות. מצד שני, אם אנחנו נחשוף הכל, אנחנו ניצור עומס שיקשה דווקא על הקריאה של המפה, ויהיה מבלבל. מה שאנחנו מאפשרים זה פרסונליזציה עבור כל יוזר, להדליק ולחבות שכבות לפי מה שבאמת מתאים להם באותו זמן, ולפי העדפות האישיות שלהם. דוגמה שלישית זה contextual zoom levels. זה אומר שהיוזר סטורי של משתמש שמסתכל על המפה בזום של רחוב הוא שונה מיוזר סטורי שמסתכל על מפה בזום של עיר. ולכן המידע שאנחנו צריכים להציף ליוזרים בכל אחת מהרמות האלה הוא שונה. יש כאן גם בעיה עיצובית שמושון אגב בה, שאם אני אנסה לקחת את כל השמות של הרחובות ולהציף אותם כשאני ברמה של עיר או מדינה, אני פשוט אצור מהממשק שלי סלט של פיקסלים שאי אפשר באמת להשתמש בו. אז אנחנו מגדירים טווחים של זומים, ואנחנו ממש מגדירים מבחינת העיצוב וההיררכיה של המפה, מה מראים ובאיזה היררכיה עבור כל טווח זומים. ב-2022 אני עברתי מ-Waze ל-Sweep, ממוצר שהוא בעיקרו מובייל למוצר שהוא בעיקרו דסקטופי, מ-B2C ל-B2B. מחברה של 140 אלף עובדים לחברה של 10 ומלהיות ראש צוות ללהיות Head of Design. אז היה לי הרבה שינויים בחיים. מה זה סוויפ? סוויפ זה בעצם כלי עריכה בעיקרו גרפי לתהליכים עסקיים. לתהליכים עסקיים בסלספורס. מה זה סלספורס? סלספורס זה תוכנת סאס לניהול תיקי לקוחות, מה שנקרא באנגלית Customer Relationship Management, CRM, לברנג'ה של אנשי ה-CRM. זו תוכנה שהמשתמשים שלה ממש ממש אוהבים אותה, מאוד מאוד פופולרית,
ממש ידועה לשמצה בזה שקשה ללמוד אותה, קשה להשתמש בה, קשה לתחזק אותה. כאילו היא כזה אוהבים אותה ואוהבים לשנוא אותה. אנחנו נכנסים בתוך המקום הזה של הקושי, ובעצם מתחברים לחשבון הסלספורס של ארגון כלשהו, ומספקים ממשק אלטרנטיבי כדי להסתכל על... פחות ווליום. סליחה, התרגשתי. להרחיק? יש לך שלוש דקות. אהלן, איסטור. אוקיי. אז בעצם סלספורס היא תוכנה שנותנת לנו, אוקיי, תהליכים עסקיים, ואנחנו באים ומציגים את התהליכים העסקיים בצורה גרפית שאי אפשר לראות בסלספורס. כשהגעתי לסוויפ גיליתי, להפתעתי, שזה קשה לעצב ממצקים של B2B גם כן. למה? כי יש הרבה מאוד מידע שאנחנו מנסים לפשט, וכאילו אם לא נפשט אותו, אז מה זכות הקיום שלנו? אנחנו כאן כדי לפשט מוצר מורכב. יש לנו הרבה סוגים שונים של יוזרים שחלקם מעדיפים מידע יותר טכני, וחלקם מעדיפים מידע יותר פשוט. ואנחנו גם מסתכלים על יוזרים שבתכלס יש להם משימות בחיים שיכולות להיות די מבאסות, ואנחנו רוצים לספק חוויית משתמש נעימה, וגם להפוך את היומיום שלהם ליותר כיפי ונעים, לספק רגעים של דילייט. ככה סוויפ נראית. זה בעצם קנבס, שעליו יש פלואוצ'ארטס עם תהליכים עסקיים. ככה זה נראה לייבא תהליך עסקי חדש מסיילספורס. כלומר, אנחנו נותנים כבר פריוויו של איך הולך להיראות התהליך העסקי, מכניסים אותו לקנבס ואפשר להמשיך לבנות עליו. ואנחנו יכולים גם לספק שכבות של הגדרת לוגיקה עסקית על התהליכים. ומה שגיליתי זה שכדי לעשות את המוצר יותר טוב ונעים, אני יכולה להשתמש באותם דפוסים שהשתמשתי בווייז. אז אני גם מקבצת את התהליכים העסקיים לפי משפחות, ואת כל משפחה אני נותנת לצבע, וככה אני יוצרת כבר היררכיה של מידע ושיוך צבעוני. כלומר, אני מפשטת את התהליך על ידי, כאילו, כל משפחה יש לה צבעים. גם אני מכניסה כאן map layers, כמו שהכנסנו בווייז, וזה אומר שבאמת יש לי הרבה מאוד מידע טכני להביא ליוזרים, אבל לא כל יוזרים צריכים את כל המידע הזה כל הזמן, ואפשר לאפשר פרסונליזציה ושימוש יותר חלק על ידי לחבות ולהדליק סוגים שונים של מידע. והדבר האחרון, בסך הכל גם אצלנו מדובר בממשק עם אופי גרפי, אני מכניסה contextual zoom levels. כלומר, גם ברמה הגרפית, אני לא צריכה בכל zoom level להראות את כל המידע, אבל זה גם משרת user story עסקי, שכשאני עושה zoom out, אני בעצם רוצה להראות את התהליך שלי בגדול, ולכן אני יכולה לייצר לזה נראות משל עצמו, שהיא יותר משרתת את הצורך של היוזר, לעומת zoom in, שאני יותר באיזשהו מוד של עריכה והתעמקות בפרטים, ושם אני גם מציפה הרבה יותר פרטים עבור zoom level הזה. אז לסיכום, יש בעיות שהן בעיות יחסית אוניברסליות בעיצוב מוצר, של היררכיית מידע, של עומס לעומת פשטות, של פרסונליזציה, ובסופו של דבר, למרות שזה מוצרים שהם דרמטית שונים אחד מהשני, זה ממש אותם דפוסים ואותם אסטרטגיות עיצוביות שמשמשות לפתור צרכים עסקיים אמיתיים ובעיות אמיתיות של יוזרים בשני המוצרים האלה. אז בעיניי המסר זה קצת כזה back to basics, כי יש דברים מאוד בסיסיים בעיצוב מוצר שהם לאו דווקא כל כך תלויים במוצר עצמו, אלא הם פשוט פרדיגמות של עיצוב. תודה.